יום שישי, והחול הוא השמיים והארץ, וכל מלאכת עשתה. יום שישי. יום שישי. יום שישי, תראו. ככה, זה אהבה. היא שמה לה את הרגל, אני שמה לה את הרגל. רואים טלוויזיה, אוכלים. רואים מה המצב במלחמה. זה מלחמה, אין לנו אצלנו מלחמה, יש לנו רק אהבה. מי שרוצה מלחמה, ייכנס למלחמה. בקיצור, עכשיו הראשון באוגוסט, נכון? לא, היום, בוא פתאום, מה קרה לך אתה? מה? היום? מה תאריך? השני לאוגוסט. סליחה, השני לאוגוסט, סליחה לא... באמת עוד מצליחות עם כיפור. לא, באמת, עוד שבועיים זה הרחמים והסליחות. מה יש לך? קיצור... עוד שבועיים זה הרחמים והסליחות. לא, צריך לבשר לה... קיצור... לא, אני צריך את זה. האדון הסליחות ש... אדון הסליחות. אתה צריך להתפלל על הרבונות שלך. אני, קודם כל, אין לי מה לבקש סליחה מאף אחד, לא עשיתי שום דבר רע לאף אחד. גם אני לא אצום, כי אין לי על מה לצום. אני בתוך הלב שלי מרגיש... חייב לעצום, שקר. מרגיש נקי פר אקסלנס. לא עשיתי שום כלום, חוץ מהגבות שצריך לאשר אותן. קצת. תכף אני אגזור, אני אביא מספרים? אז מי שצם... רגע, שנייה, אני אגמור את הנאום. מה את רוצה להביא? מי שצם, כנראה שהלב שלו לא נקי, שימשיך לצום עוד כמה ימים טובים. מה את רוצה? טוב, אני... אתה צמה, מה? טוב, זה... את צמה? כן, בטח. כל שנה את צמה, מה את עושה? תראה מה עשיתי במה. לא נורא, אחר כך. לא, צריך לי אני חוצה עם אמי? לא, לא. מה את עושה? טוב, זה לא מתנקה, יאללה, לא נורא, לא נורא, הכל היום מנקה. מה עם אמי, מה? חייב לצום. אני לא יודע אם אני אוכל לצום, אמי, אני קשה לי. למה? מה את עושה? הגבות? אפשר להגיד, מה זה המספרים? אז לחתך לי את הגבות. נו, בבקשה. יש אישה כזאת, תשיגו אישה, חותכת לכם את הגבות, גוזרת לי ציפורניים ברגליים, בידיים, מפנקת, מבשלת, מחבקת. איפה תמצאו דבר כזה? בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, למה אמרתי שני באוגוסט? שנה אנחנו ביחד. לא? כן. שנה אנחנו ביחד. איפה העובדה? צחוק, צחוק, צחוק. כל אלה שאומרים, לא, הוא צוחק עלייך, לא, הוא לא רציני, לא, זה בי. שנה אנחנו ביחד. 366 ימים, אני סובל אותה. סליחה, סליחה. לא, לא, סליחה. ממש לא סובל אותה. לא, סובל מתוך אהבה, לא מתוך סינים. בדיוק. ממש, ממש לא. אז אנחנו באוגוסט, שנה ביחד, רבותיי. לא הולך ברגל. אתה מוכן לוותר? לא, באמת שלא. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לכם, שאהבה לא נמדדת אם אתה לוקח אותה לצימר, או אם אתה נותן לה זהב ויהלומים. כל אלה שעושים את הדברים האלה, זה חרטה. בסוף, הכל נגמר. צריך אהבה מהלב, מהנשמה. הדברים הפשוטים הם הדברים הגדולים. שאחד יחבק את השני. אז מה, אתה לוקח את הלצימר ואתה לא מחבק אותה, אז מה זה שווה? אתה קונה לה טבעת מיהלומים ואתה לא מנשק אותה. אתה קונה לה, לא יודע מה, מרצדס, והיא לא יושבת עליך ככה. מחובקים. אז תחשבו לבד, האם אהבה נמדדת בחומריות? לא. יש הרי שתי דברים שאי אפשר לקנות בכסף. לא אהבה ולא בריאות. זה דברים שבא במתנה. בא מרצון בלבד. ואם יש לך את שני הדברים האלה, אתה עשיר. מה את אומרת? כן. אז אנחנו שנה ביחד? כן. איך זה שנה להיות איתי? כן. באמת? אתה בא, אני צריך לתת לך איזו סתירה מעוררת בזה. אוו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 ו
נכון, באמת. למה? יהיה לפעמים יותר מדי טוב, צריך לתת לו עוד? בגלל זה אני אומר, אני לא צריך את זה. לא, אני לא צריך להלקות את עצמי, להעניש את עצמי. אתם צריכים לצום בשבילי. אני כל כך נקי בלב ובנשמה, שבאמת אני לא רואה את הצורך הזה. לא, אני חייב לצום. יאללה, אני אצום. אני צם, אתה גם תצום. טוב. אולי נשתה רק מים. מים אני חייב. לא, מים תשתה, אבל אסור לך. מים אני אשתה. לא נורא, ביום הכיפורים לא תוכן. נעשה אותך, לא תעשה לך צום. יומיים נעשה לך צום. כל כך סבלתי עם הבחורות שהיו לי, שאני לא צריך לצום דקה אחת. הייתי בגיהנום. בגיהנום הייתי. יצאתי ממחנה טרבלינקה. הייתי בשואה, אני צריך לצום. אמת או לא? האישה האחרונה בכלל, שאת לא אוכל, לא כלום. איפה המעבודה הזאת? כמה בן אדם צריך לעבור איסורי גיהנום? לא, כמה בן אדם, גבר צריך לשמור על מה ש... להעריך, להעריך. אם הוא מוצא מישהי טובה, שיעריך. מה? אם לא, הוא יישאר לבד. מה? כל כך קשה לכם לחבק, לשכב ככה עם הבת שלכם. דברים פשוטים וקטנים הם הדברים שיש בהם את היהלומים ואת הזהב. ולא הזהב והצימרים והזיבי, כן? ובסוף הולכים, ישנים כל אחד לחוד. מה זה שם? מה זה שם? גם לחיות בשקר. 99% מהאנשים חיים בשקר. תראי איזה אוויר טובה, מרגישים את הבריזה, את החורף מתקרב. אני לא אחיה בשקר. את לא תחיים בשקר, אבל הרבה אנשים חיים בשקר. אני אקחי אותי דוגמה, חייתי בשקר. הרבה פעמים. אתה בכלל? בשביל הילדים, בשביל הזה, בשביל הזה. כן, בשביל הזה, ומה? ובן אדם מה? נפלתי חולה מזה. טוב שהיא אמרה שהיא רוצה להתגרש. אם לא היא, הייתי עדיין נשאר איתה, והייתי מת. היא הייתה אומרת לך לא, היית בוגד בה, מה זה שם? הייתי בוגד, זה שטויות, נכון? ברוך השם, אלוהים עושה סדר. מה חדש? איפה? הנה, הכל נקי, הכל מסודר לשבת. הכל מסודר לשבת, הכל נקי, הפלטה במקום. הנה הפלטה, הסירים, עזרתי לה, עשיתי אורז, עזרתי לה לעשות עוף, היא עשתה דגים, קניתי כמה דברים לבית, עזרתי כמה שאפשר, היא עזרה לי, אני עזרתי לה. ככה צריך להיות בזוגיות, אחד עוזר לשני כדי לדפוק את השלישי. מי זה השלישי? מי זה השלישי? השלישי? כן, לא חשבתי. שבת שלום. שבת שלום. יום טוב. שבת שלום, תליה. שבת שלום.